אתמול אני רוצה לומר לכם, כתב פה יאיר רטינגר בארץ מאמר שאני חותם על כל מילה. גם החולצות הכחולות, ויסכים איתי גם יהודה, החולצות הכחולות, החבר'ה הכי מודרניים שלומדים אצל זליחה באונו, כולם, הנה, הם לא למדו אתמול שם. במכללה האקדמית בקריית אונו סגרו את הלימודים, כי כולם באו להזדהות. ואני רוצה עכשיו ברשותכם באמת להרבב את זליחה בשיחה, למרות שהבאנו אותו לעניין אחר, ולדבר על מה שכן אמור לקרות בחודש הבא, שבו אנשים יצטרכו לצאת, עשרות אלפים אמורים להגיע לשוק העבודה, ואתה טוען, פרופסור זליחה, ששוק העבודה בכלל לא רוצה לקבל אותם. שפה הבעיה אמיתית. יש פה שתי נקודות שונות, ולשתיהן כדאי להתייחס. אחד, ששוק העבודה לא יכול לקבל כמות כזו של עובדים חדשים פוטנציאליים בתנאים של המדיניות הכלכלית הנוכחית. כבר כמה שנים שהמדיניות הכלכלית לא מטיבה עם המשק. תן לדוגמה. זאת אומרת, הגענו לאפס צמיחה עסקית לנפש. איפה אנחנו מדירים? וזו הנקודה השנייה. הנקודה השנייה, שממחקר שעשינו לפני כשלוש שנים בקריאה האקדמית אונו, מצאנו שיעורים, דפוסים גבוהים של הדרה כנגד ערבים, חרדים ועולים מאתיופיה בשוק העבודה הישראלי. וככל שהלחצים בשוק העבודה גוברים, כך צפויה לגבור ההדרה. וצריך לומר את הדברים ביושר. בעת ובעונה אחת אין שוויון בנטל הצבאי, אבל מהצד השני יש גם הדרה בשוק העבודה. כלומר, אותם 40,000 שקבלו את הבקשה לצאת מהישיבות ולהתחיל לעבוד, לא אין להם לאן ללכת? אולי תרשה לי עוד משפט אחד ברשותך. בניגוד למצב שלפני 10 שנים, שרוב העניים לא עבדו, היום ברוב המשפחות העניות יש לפחות מפרנס אחד, ובכל זאת הן עניות. ובחלק מהמשפחות העניות יש שני מפרנסים, כולל במגזר החרדי, ועדיין הן עניות. ולכן השאלה המרכזית שלנו היא מדוע עוגת השכר במשק לא גדלה. לא איך לקחת את אותה עוגת שכר שלא גדלה ולחלק על יותר אנשים. בסופו של דבר הציבור החילוני עוד יבוא בטענות ליאיר לפיד, שהוציא כל כך הרבה חרדים לשוק העבודה, וברגע שהתקבלו חלקם, על חשבון מי זה יבוא? חשבון הציבור החילוני. אני לא חושב שהחילונים מתלוננו על זה שהחרדים לוקחים למקומות עבודה. עוד איך התלוננו. בוודאי שכן. למה הם מתלוננים על זה שאתיופיה אתיופיה לוקחים למקומות עבודה? זו מסה גדולה של אנשים. מסה גדולה של אנשים. משפט יבוא על חשבון מי? מה שאלה בכלל. אני מכיר את הבעיות הזאת. את הבעיה הזאת זה משהו מאוד נפוץ. אתה שומע גם את החבר'ה שמשתחררים מקריית אונו ואומרים אנחנו הולכים למשרד עורך דין תל אביבי, אבל החזות שלנו החרדית קצת מפחידה אותם. זה כן איזושהי בעיה שנמצאת במגמת עלייה גם בתוך הציבור החרדי. הנתונים של הלמ"ס מדברים על עלייה עולה כל הזמן של חרדים שיוצאים לעבוד, זה כבר היה על 30, היום אנחנו כבר מדברים על 45% רק בשנים האחרונות, וזה באמת בעיה שצריך לתת עליה את הדעת. החוק הזה, דרך אגב, הוא לא חוק שוויון בנטל, הוא כן חוק של יציאה לעבודה. זאת אומרת, מגיל 22, כשאתה פותר את כולם אוטומטית עכשיו, אתה משחרר אותם לחלוטין מהצבא, זאת אומרת, אתה גם משחרר אותם מהישיבות, וזה בעצם מה ש... כן, וזה מה שבעצם אמור לשחרר אותם, אבל מפה והלאה, הסיפור הזה של התעסוקה, הוא באמת יעסיק אותנו הרבה. הבן שלי מדי פעם, אביגדור, שעובד בעניין הזה, עובד בעניין הזה, אתם לא מתארים לעצמכם מול מה הוא מתמודד. זו בעיה. לא מקבלים אנשים לעבודה, וכל הזמן אומרים, זה הולך בעניין. צאו לעבודה, ואין לאן ללכת. הנה, רק לא נעשה את זה שחור ולבן, כן? זה שיש הדרה, זה לא אומר שלא קולטים חרדים. קולטים הרבה מאוד חרדים, אותם 45% שעובדים, קלטו אותם. אבל עדיין יש הדרה. זה לא עובד חלק. חברים, תודה רבה. אנחנו שמחים גם שההפגנה עברה בשקט בעיקר. אתה נשאר איתנו, דניאל, תביעה ייצוגית כל כך מסקרנת שלך נגד תנובה. 500 מיליון שקלים אתה מבקש שיחזירו לנו אלה שקנו שמן ותוקה, אלה שקנו גבינה לבנה, נכון? נכון מאוד. תביעה מסקרנת ביותר. פגש הבא. שלום, שוב פרופסור זליחה. בוקר טוב. טוב, אז בואו נתחיל מהתביעת הענק הייצוגית שאתה מגיש. תביעת ענק, כי הנזק הוא ענק. בוא תסביר לנו. קודם כל, חצי מיליארד שקל על מה? תנובה גבתה מחירים ששיקפו רווחים מופרזים מעבר לכל היגיון, מעבר לכל סבירות, ובצורה לא חוקית על פי חוק ההגבלים העסקיים. תסביר למה זה לא חוקי. מכיוון שעל מונופול חלה חובה, בניגוד לעסק קטן שיכול לדרוש איזה מחיר שהוא רוצה ויכול להגיד לך, אדוני, אני על כוס התה הזה מבקש 500 שקלים. אתה לא רוצה לקנות, אל תקנה. את הזכות האלמנטרית הזאת שיש לכל עסק קטן, אין למונופול. אבל למה אתה מגדיר אותם כמונופול? לא אני הגדרתי אותם כמונופול, המדינה הגדירה אותם כמונופול. רשות מוסמכת. מונופול בשוק החלב ומוצריו. במיטב זיכרוני, שמנת וגבינה זה מוצריו של החלב. רגע, סליחה, איפה זה כתוב שהם מונופול?
הוכרז, מונופול מוכרז. הם הוכרזו כמונופול על ידי הממונה על ההגבלים העסקיים. Okay. זה לא נתון במחלוקת, אני לא זוכר בדיוק, אבל זה לא נתון למחלוקת בכלל. הנקודה הבסיסית, ואת זה צריך להבין, החוק במדינת ישראל קובע שאין זכות למונופול לגבות רווח מופרז. אין לו. אין לו זכות כזאת. בניגוד לכל עסק קטן, הוא לא יכול. וברגע שהוא עשה את זה, הוא גרם נזק, הוא ניצל לרעה את כוחו, והוא צריך להחזיר את הכסף לציבור. אז אני רוצה לשאול אותך. והנזק הזה, שימי לב, אך ורק משני המוצרים שטבענו. כן. לא בחנו עדיין את המוצרים האחרים. אתם לא מבחינים הקוטש בכלל. בשלב זה. בינתיים, רק שני המוצרים הללו, ולאורך השנים הספורות שאפשר היה לתבוע מפאת מגבלת ההתיישנות ומגבלת נתונים, רק משני המוצרים האלה חצי מיליארד שקל של רווחים מופרזים שהם גבוהים במאות אחוזים מהרווחים ההוגנים, הסבירים והבלתי מופרזים. אין לי ספק ששאלת המונופול תעלה בבית המשפט ותהיה משמעותית שם, אבל אתה מתעלם מהעובדה שמדובר בחברה מסחרית. ואני רוצה לשאול אותך שאלה ששואל אותנו אחד הצופים. הוא אומר, כמו שזליכה תובע את תנובה, אולי נתבע למשל את הקריה האקדמית אונו או מוסדות אחרים על בסיס גביית מחיר מופרז על שכר לימוד, תוך עשיית רווח, וחלוקתו למרצים ומנהלים. כלומר, כל חברה רוצה להרוויח, כל חברה צריכה להרוויח כדי להתקיים. וזה עיקרון חשוב, אבל לצד העיקרון החשוב הזה שכל חברה רוצה להרוויח, יש גם עיקרון חוקי שנקבע בחוק, והחוק שלנו לא שונה מהחוק האירופי, שאסור למונופול, מי שהוא מונופול, שיכול לנצל את כוחו לרעה. זה לא כמו חברת החשמל הלא, שהיא מייצרת לבד. לא, מונופול במדינת ישראל... אתה יכול להיות מבינה לבנה של חברה אחרת. לא. הם שולטים ב-70% משהו. שימי לב. בואו נפריד בין שתי נקודות. נקודה ראשונה, האם הם מונופול? התשובה היא כן, הם הוכרזו כמונופול. ועל זה אין בכלל דיון. החוק מגדיר מהו מונופול. הוא מגדיר כל אחד שיש לו כוח שוק של למעלה מ-50%, 50% ומעלה, הוא מונופול. אתה לא צריך להיות 100%. 50% ומעלה... בתנובה 70%, אני צודק בזה בערך באזור ה-70? תלוי באיזה תחום. יש תחומים בחלב שהם גם 90%. אז מה? כי הציבור קונה. אוקיי, שנייה. אני רוצה לסוד רגע... לא, הם מונופול מכיוון שיש רגולטור שהטיל חסמים על היבוא. ויש רגולטור שגרם לכך שלהקים מחלבות חדשות עולה מיליארד שקל. ויש פה חסמים שונים שרגולטור נתן להם לקנות מתחרים וספקים ומפיצים והשד יודע מה. הם לא הפכו למונופול מכוח היזמות והיצירתיות שלהם. אבל זה לא נושא התביעה. נושא התביעה הוא הכורח החוקי שאסור למונופול לגבות רווחים מופרזים. אסור לו בחוק, והם הפכו על החוק. שמנת וגבינה לבנה, זה קשור לכך שיאיר לפיד לפני כמה זמן שם את שני המוצרים האלה? בהחלט, זה בהחלט סייע, לא בגלל זה, אבל זה בהחלט סייע לתביעה מבחינת הראיות והנתונים שיכולנו להעמיד כדי לבסס את הקייס המשפטי. צריך לזכור שיש פה שתי הוכחות שנדרש לעשות, גם הוכחה כלכלית וגם הוכחה משפטית, ולצורך זה יש צורך בנתונים. אחרת אתה יכול להוכיח כלכלית, אבל יהיה לך מאוד קשה להוכיח משפטית, וההכרזה עליהם כגוף מפוקח, עזרה לנו מאוד. מעבר זה שבעיתונים מסוימים כותבים שאתה פופוליסט, וזו תביעה שנועדה להדיר את שמך, ואתה שם פה על הדבר הזה המון כסף פרטי שלך, אם אני מבין נכון. אתה מסתכן גם בכך שכל מיני קבוצות כאלה לא ידעו אותך לגמרי, ואני חושב שאנשים שיש להם את היכולת המקצועית שלי, ואת היכולת הכלכלית, הלא מאוד גדולה, אבל עמידה בהחלט, צריכים לתת תרומה. שימו לב, אני בזמנו גם אמרתי לכם, אני פרשתי בסקטור הציבורי, אבל זה לא אומר שפרשתי מפעילות ציבורית. ואני חושב שאנשים עם יכולת מקצועית וכלכלית דומה לשלי, צריך לעשות מעשה. הם לא יכולים להסתפק בזה שהם באים לתוכניות טלוויזיה ואומרים מה צריך לעשות. הם צריכים גם לעשות. אני לא אוהב רק לדבר. אני אוהב גם לעשות, כמו שאתם אוהבים לעשות. ואני חושב שיש עוד אנשים טובים במדינה שבוחלים ממעורבות בפוליטיקה, אבל הם יכולים להניח תרומה משמעותית למלחמה בחוסר התחרותיות, בעוני ובדברים אחרים, ואני חושב שזה דרך ראויה ביותר. והיה, ותזכה. איך אנחנו, זה תביעה ייצוגית של כולנו. לגמרי. איך נקבל את הכסף? 500 מיליארד שקל, זה לא... שימו לב, היה ונזכה, ואני מאמין שיש לנו סיכויים טובים, אזי נרוויח שני דברים. ראשית, 500 מיליארד שקל יוחזרו לציבור, למשל באמצעות זה שבשנים הקרובות מחירי השמנת והגבינה הלבנה ירדו עד שיוחזר 500 מיליארד שקל, כמובן שאם נפרוס להם את זה, נצטרך לפרוס להם בריבית והצמדה. והדבר השני, שאני מתכוון לקחת חלק ניכר ממה שאני אקבל, אם אני אקבל, ולהקים קרן למימון תביעות ייצוגיות דומות, כדי שנשתמש בתקדים הזה ככלי הרתעתי. וכמובן שאם התביעה לא תזכה, אני מניח שיגיעו עוד מוצרים שבהם עוד חברות
שיתבוא. רק שלא תביא להתמוטטות תנובה, כי זה הדבר האחרון שכולם רוצים, נכון? חס וחלילה. הם הרוויחו מיליארדים של רווחים עודפים. הם יחזירו רק חצי מיליארד. אז למה הם מוכרים לסינים אם הרוויחו מיליארדים? יש פה אקזיט. לא ברורה. עושים אקזיט. טוב, עכשיו אנחנו רוצים... תודה רבה. תודה רבה. שיהיה בהצלחה.